אהלן, מה שלום כולם? ירדנו למטווח ליום אימונים, יום יפה. ירדנו עם הלוח של אג'ילייט, שנקרא אינווידר. לוח מאוד מאוד נוח, שיצאנו ללבוש אותו עלינו. פעם אנחנו רוצים לנסות אותו ואת העמידות שלו. לראות כדור אחד למרכז, ולראות את התגובה של הלוח, ומה הוא נותן לנו מבחינת עמידות. אני הולך לשים את הלוח על מרכז המסה של הבובה, ומשם אנחנו נתקדם. אוקיי, הכדור הראשון שאנחנו נראה לעבר הלוח, כדור 5.56, תחמושת סטנדרטית, נשאר לי 5. נראה כדור אחד בבקשה לעבר הלוח למרכז מסה. אוקיי, אנחנו רואים את החור שלנו פה. בואו נראה אם הקליע חדר. כמו שאנחנו יכולים לראות, לא. אין שום יציאה. רואים פה את הפגיעה, אבל אין שום חור שיצא הקליע ממנו. וזהו. התחמושת השנייה שאנחנו מנסים לעבר הלוח, תחמושת ירוקה. הקליע שלה קצת יותר כבד, היא אמורה להסב יותר נזק ללוח. בואו ננסה. אפשר לדרוך, אפשר לראות. מעולה. אוקיי, בואו נראה את הפגיעה השנייה. כמו שאנחנו רואים, יש פה כניסה. בואו נסתכל. נקי. גם הפגיעה השנייה, אין לה חור יציאה. נראה מעולה. אוקיי, הניסיון השלישי שלנו. יש לנו תחמושת 7.62 של קלאץ', תחמושת שהיא יותר כבדה. בואו נראה איך התגובה של הלוח תהיה. נשאר לי 5. אפשר לדרוך. כדור אחד למטרה. אוקיי, יש לנו את הפגיעה השלישית, זה היה כדור הלבן, כדור ירוק. יש לנו פה את הפגיעה מהכדור של הקלאץ', בואו נראה. אין לנו חדירה. נראה מעולה, אין ספק שהבובה הזאת, כמו שאתם רואים, היא שלמה לגמרי, אז רואים שהפלטה שלנו עושה את העבודה. בואו נמשיך. אוקיי, אנחנו רואים שאנחנו לא חדרנו את הלוח, אנחנו רוצים לנסות הפעם שתי יריות של תחמושת ירוקה, לראות איך הלוח מגיב. אתה רשאי ל5, אתה רשאי לדרוך כדור. אוקיי, היה לנו עכשיו עוד שתי פגיעות. בואו נראה מצב הלוח. שלם. יש לנו פה סך הכל 1, 2, 3, 4, 5. הלוח שלנו עדיין שלם, עדיין עושה את העבודה. אפשר להתקדם. אוקיי, אנחנו יורים עוד כדור אחד למרכז המטרה, 7.62. רוצים לראות איך הלוח מגיב הפעם. רשאי 5, רשאי לראות כדור. זאת הייתה הפגיעה השישית. מאוד מסקרן לראות מה קורה עם הלוח שלנו. עדיין אין חדירה. היה לנו שלושה כדורים של 5.56, שלושה כדורים של קלאץ', הלוח עדיין שלם, וגם הבובה. נראה מעולה. אוקיי, אנחנו אחרי 6 פגיעות. בואו נעשה הסתערות הפעם, רוצים לראות מה קורה. תהיה מוכן? אוקיי, בואו נראה מה התגובה של הלוח. יש לנו פה כבר, כמו שאתם רואים, די הרבה פגיעות מכל מיני סוגים של תחמושות. לא יאמן, שלם. אני בעצמי מופתע. לגמרי שלם, יש פה נראה לי מעל 11 או 12 פגיעות, עדיין לגמרי שלם. מעולה. אין ספק שזה מציל חיים, זאת אומרת המטרה הכללית שלו הוא מילה. האינווידר מצוין.